שלום, קוראים לי אלעד שרבי ואני עובד בחברת אפולו פאוור. חברת אפולו פאוור זה בעצם חברת פיתוח שעוסקת בתכנון סולארי. לחברה יש שני מוצרים. הראשון, שזה החזון שלנו, זה בעצם פאנל שאתם רואים גם גמיש, גם קל וגם לא שביר, שאמור להיות לייצר חשמל בכל מקום, בניגוד לחברות סולאריות שהיום נותנות הרבה שטח, בעצם אנחנו בשביל המבנים, בשביל הדמונסטרציה עושים הרבה שטח, זה אמור להיפרס בכל מקום. החזון שלנו שזה יהיה על כבישים, על חשמל, דברים קיימים, אפשר לדרוך על זה ולייצר חשמל בכל המקומות שהיום פשוט חשופים לשמש. מה שאני הולך לעשות עכשיו זה לקפוץ על זה כדי שתבינו כמה זה עמיד. אני מזיז את זה כאילו זה סמרטוט רצפה ולא רואים שום סימן חוץ מהסימן של הנעליים שלי על הניילון. במקום שיהיה חוות סולאריות, יהיה את זה מתחת לכביש וכביש ייצר חשמל. יש לו כמה פתרונות, אחד זה בערים, זה קל, זה ישר הולך לבניינים כאלה, אז לתאורה, צורה צפוי להיות עוד בין שנה לשנה. על המוצר הזה יש כבר 6 פטנטים רשומים. קטן, אבל החלום שלנו שזה יהיה על כל כביש ועל כל מטרחב בעצם, אבל שוב זה עוד חסון למועד שמגיע ליצורות. המוצר השני זה המוצר הזה, נקרא Solar Home System. היום בעולם יש 1.3 מיליארד אנשים בלי חשמל בכלל, ועוד מיליארד עם חשמל לא יציב. האנשים האלה גם הרשת חשמל לא צפויה להגיע אליהם בשנים הקרובות, בגלל שזה מאוד יקר ומאוד מאתגר במדינות האלה לפתוח רשת חשמל בכל מקום. לכן הפתרון הזה הוא להביא חשמל לבית בצורה קלה, זולה ופשוטה. הדבר הזה זה בעצם אותו מחבר בפאנל סולארי שיושב על הגג, שם את זה בבית ועכשיו יש לך חשמל בבית. אתה מחבר פה את מוצרי החשמל כמו שאתה רואה טלוויזיה, מנורה, אפשר לחבר גם מקרר, אפשר לחבר סיר בשול. לא, זה מתחבר זה כן איכשהו מתחבר לפאנל סולארי. עכשיו פה אנחנו פשוט באזור, אנחנו בתוך בניין אז לא רואים את זה. זה מתחבר לפאנל סולארי, פאנל סולארי יושב על הגג ומתאים את הסוללה, והסוללה בעצם ככה היא עובדת. אז היום המוצר הזה מדבר ב-DC בלבד, כל החיבורים יש לך קר סוקטס כדי לחבר מוצרים שונים שזה מאוד נפוץ היום במזרח ובאפריקה. יש לך חיבורים גם יש לך סוללה אבל חיבורים של טלוויזיה ומנורה. זה מכוון לטלוויזיה? נגיד אם אני מנסה לחבר לזה חיבור אחר, זה מיני HDMI או שפשוט חיבור טלוויזיה? זה חיבור שמאוד נפוץ במזרח ובאפריקה למוצרים האלה. יש לך חיבורי USB, יש לך חיבורים כאלה, וכמובן לבית מערבי אפשר, מי שרוצה להשתמש בזה לצורך על הים או לטיולים, אבל אפשר להשתמש שמתחבר בעצם מוצר שאנחנו מכירים, כאילו השקע שאנחנו מכירים. נחמד. ואז יש לך חשמל בעצם בכל מקום. הדבר הזה, חשמל שמספיק לך להרבה זמן. חוץ מזה שזה כבד, אתה לא צריך לחשוב על סוללות ניידות, זה כן, יש לך את כל הצרכים שלך. שוב, כתלות בגודל סוללה, אבל זה לא כזה כבד. מה המשקל של זה? תלוי בסוללה, בין 8 ל-18 קילו. בכלל אצלנו זה בעצם הרכיב הזה, החלק הזה. היום, בעולם המנותק רשת, ברגע שיש לך חשמל עודף, אז אין לך מה לעשות איתו והוא בעצם מתבזבז. בניגוד כשאתה כבר רשת, אתה יכול למכור את זה חזרה לרשת החשמל, והמערכות של אוף-גריד אין לך למי למכור את זה. תחת בעיות. מטבען, מערכות סולריות מתוכננות לעודף. כי אנחנו מתכננים אותם שהם ישמשו אותנו ביום הכי קשה. אז בקיץ וברוב ימות השנה בעצם יש לי עודף אנרגיה. אנחנו פיתחנו יכולת להשתמש בעודף האנרגיה הזה
כדי להרוויח כסף. איך אנחנו עושים את זה? אז פה יש בעצם כוח מחשוב. מה שהלקוח עושה זה ברגע שהסוללה מלאה ועדיין מגיעה אנרגיה מהפאנלים הסולאריים, הוא מוכר כוח חישוב החוצה. הכוח חישוב הזה הוא מקבל עליו כסף, בין אם דרך המפיץ שעושה לו הנחה על המערכת, או בין אם ישירות אליו, בפייפל ובארנק באוטומט. כן. אבל אנחנו לא נותנים את השירותי סליקה. היעד שלנו הוא לעזור לכל האנשים שאין להם חשמל, באפריקה, באסיה, דרום אמריקה, וגם באזורים מערביים, אזורים מוכי אסונות, שבסופות האחרונות, בפורטו ריקו, בפלורידה, ביוסטון. נגיע עם חשמל בין אם זה לשבוע, ובין אם זה כל החיים. והאם אתם חושבים על, או חשבתם על רשת P2P, person to person, שיהיה משתמש בצד אחד של העיר, שיש לו עודף, ובצד השני של העיר בדיוק יש עננה מאוד גדולה, אז הוא מוסר לצד השני. ואז הם משחקים על העניין הזה של איפה יש שמש. יש לנו פתרון גם לזה, זה לא כמו שאתה מתאר עם שמש ועננים, אלא זה יותר עכשיו מישהו שצורך פחות ביום מסוים ומישהו שצורך יותר ביום אחר. יש לנו יכולת, בחיבור הזה, שרואים פה, לחבר בין מערכות ובעצם להעביר אנרגיה ממערכת למערכת, ועכשיו, כמו ברעיון שתיארת, בן אדם שהיום צריך פחות חשמל, יכול למכור את החשמל למישהו שביום מסוים צריך יותר חשמל. והאם זה עובר על גבי אינטרנט או שהם צריכים פיזית? כבלים פיזיים. כבלים פיזיים, אז זה צריך להיות שכונה או אותו רחוב, כן, או אותו כפר. הפתרון למכור אנרגיה מיותרת על גבי האינטרנט, מה שאתה מדבר זה זה. והאם אתה יכול לבחור למי אתה מכר? נגיד אתה יודע שיש מישהו שצריך... פה לא, וזה אתה יכול, כי אם אתה מחבר פיזית לאנשים, אז אתה יכול לבחור למי אתה מתחבר בכבל. שוב, בכפר שלך צריך לחשוב במונחים של מזרח ושל אפריקה ולא במונחים שלנו. ואז אתה באמת יכול להגיע למי שגר יחסית רחוק ממך בכפר, שזה... יש פה סתם תמונה של כפר, אבל יכול לבחור למי הוא מעביר את הכבל. מה האורך של הכבל? יכול להיות לי כבל של 100-200 מטר שאני מעביר לשכן? זה כבר אירוע אחר, אבל כבלים יכולים להיות, זה האורך שתבחר. טוב, האמת עם הערכה, כן. הערכה. יש משהו שתרצה להוסיף על המוצר? לא, החלום שלנו באמת להגיע שלכל אחד יהיה חשמל, בכל מקום, בצורה פשוטה, זולה. שאתם רואים, זה אותו מתקן שדיברנו עליו. זה המתקן של המזרח או המתקן לאפריקה? כן, זה המתקן למזרח, הם לא צריכים סוללת גיבוי כי האינטרנט טיפה יותר יציב, עדיין הם צריכים את החשמל הזה. שאתם רואים, פה יש את החיבורים שאופייניים למזרח, כמו שיש לאמריקה, כמו שיש לאירופה, אז כשתרצו לחבר יהיה לכם מתאם. לכם זה יהיה טוב, כמו שצוין ברעיון, בעיקר לקמפינג, כי זה אינטרנט פחות חזק מזה שיש לכם בבית. ירושלים, עיר שווה פיצוץ, הולך במדרחוב, מרגיש כמו קיבוץ, גלויות, 1000 תרבויות, לכל אחד יש ערבים בסדר, חרדים בחדר, וכולם פה קולטים את אלוהים. מהעיר לכפר לכיוון ירושלים, חוזר אלייך, אל חומותייך, את היחידה אני נשמע ירושלים, חוזר אלייך, אל חומותייך. קילו 16